מי מצחיק יותר, גברים או נשים? לפי הסטריאוטיפ התשובה ברורה. גברים מצחיקים, ונשים צוחקות. למה זה ככה? בשנת 2011 גילתה החוקרת לורה מייקס שאין הבדל של ממש בין יכולות ההצחקה של נשים לשל גברים. היא גם שמה לב שבסביבה מעורבת שבה יש גברים ונשים, למשל במקומות העבודה של רובנו, נשים מנסות להצחיק הרבה פחות מגברים. הומור הוא שם כולל לתקשורת שמעבירה מסר משעשע, וכדי שזה יצליח צריך שיהיו בו שני מאפיינים. הפתעה, משהו שיתפוס אותנו לא מוכנים, והתאמה למצב החברתי. זה לא מתאים! שילוב מוצלח של שני המאפיינים האלה גורם לשבירה חביבה של הכללים או של המצופה. אבל אם הבדיחה לא שוברת את הכללים מספיק, אז היא לא תהיה מצחיקה, אלא תחשב למשפט רגיל. ואם היא שוברת את הכללים יותר מדי, היא עלולה לפגוע או להתפס כגסות רוח. מי שמצליח לדייק ולשבור את הכללים בצורה טובה, משפר את הערכה כלפיו. אלא אם ההומור שלו מלווה בהתנהגות שחצנית ובלתי נסבלת. אבל אני סוטה מהנושא. מה אתה סגיר? אני סוטה מהנושא, אופי, תזרום. השאלה שלנו היא למה נשים לא משתמשות יותר בהומור. הנה אחת התשובות. היררכיה. בדרך כלל מי שמשתמש בהומור בכל קבוצה הוא אדם חזק ופופולרי. רק במקרים נדירים, אדם שמעמדו חלש בקבוצה יעז לנסות להצחיק. במקומות עבודה, הומור שכיח יותר בין עובדים באותה דרגה. וכשהוא חוצה דרגות, כמעט תמיד זה יהיה מלמעלה למטה. כלומר, המנהל יתבדח עם העובדים שלו, ולפעמים אפילו על חשבונם. רק לעתים רחוקות יקרה ההפך. עכשיו ברור למה נשים מתבדחות פחות בעבודה, משום שמעמדן ברוב המקרים עדיין נמוך משל גברים. רק 33% מהמנהלים בישראל הן מנהלות, ובתפקידי ניהול בכירים רק 20% הן נשים. ועדיין, גם נשים שמגיעות לתפקידי ניהול בכירים לא משתמשות הרבה בהומור, גם משום שהן מושפעות בפרדוקס החום והקשירות. מה זה אומר? מאישה מנהלת יש ציפיות סותרות, לכאורה. משום שהיא אישה, מצופה ממנה להיות רכה ומתחשבת. תכונות שאנו משייכים באופן סטריאוטיפי לנשים. משום שהיא מנהלת, מצופה ממנה להיות עניינית ומקצועית. הבעיה היא שרובנו תופסים את התכונות האלה כתכונות סותרות. אז הנה מסר מעודד. דוקטור אמונה אליאב, שהשלימה עבודת מחקר בפקולטה להנדסה, תעשייה וניהול בטכניון, מצאה שהשימוש בהומור גורם לנו לתפוס את האדם שהשתמש בו כחביב ונעים. אז שימוש בהומור אינו פוגע בדרך שבה תופסים אותנו בסביבה המקצועית שלנו. וזה נכון גם לנשים.